אנחנו פה בעצם בשביל להראות לכולם את כל האנשים האלה, זה בעצם הקרובים שלנו, ואנחנו פה בשביל לספר, אנחנו בעצם צריכים לדעת, הדור שלנו, אנחנו צריכים לדעת את הסיפור של כל המשפחה שלנו, של הקרובים שלנו. פה זה תעודה של סבא רבא שלי, פה זה הוא, הנה. בצד שמאל למעלה זה בעצם אח של סבתא שלי, ובעצם אנחנו רוצים לספר את הדורות הבאים את הסיפור שלהם, מה שהם ידעו, מה שהם עברו במלחמה.